צהריים טובים. שמי דוקטור קרן גואטה, אני מהמחלקה לקרימינולוגיה באוניברסיטת בר אילן, ואני מאוד מאוד נרגשת ביחד עם פרופסור דנה, שזה נורא משמח להגיד פרופסור דנה פוגאץ'. מזל טוב לדנה, כולם, אני בטוחה שחגגתם לה. ואנחנו שמחות ונרגשות להשיק היום את הפורום הישראלי המולטי-דיציפלינרי למחקר בתחום נפגעי עבירה, מיסודם של המרכז האקדמי אונו והמחלקה לקרימינולוגיה באוניברסיטת בר אילן. הפורום הזה, הפורום הזה הוקם מתסכול שלי ושל דנה ביחד בכל הנוגע למחקר בתחום של נפגעי עבירה. הרבה פעמים המחקר בישראל בתחום של נפגעי עבירה דומה לאדם עיוור שמבקשים ממנו למשש פיל, אז כי הרבה פעמים המחקר נעשה בדיסציפלינות שונות, בנתק הרבה פעמים, כל דיסציפלינה חוקרת היבט מסוים, יש כמובן הרבה מאוד ממשק וכל אחד בטוח שהוא עוסק בנושא אחד, אבל הרבה פעמים התחום של נפגעי עבירה לא מקבל את הבמה המרכזית, בגלל שהוא באמת פרוס על המון דיסציפלינות, ולא רק זה שהוא לא מקבל את הבמה המרכזית, הוא גם פעמים רבות נעשה באופן חלקי ולא משלים, כי אנחנו יודעים שיש זיקה הדדית בין ההיבטים השונים של נפגעי של החוויה של להיות נפגע עבירה. אנחנו יודעים שהסיקור התקשורתי משפיע על תהליכי חקיקה, ותהליכי החקיקה משפיעים בתורם על החלקים הנפשיים. אי אפשר לנתק את כל החלקים הללו, ולכן באמת חשבנו להקים את אותו פורום כדי שיוכל לאגד ולייצר קהילה ישראלית של חוקרים שבלב המחקר שלהם הוא הנושא של נפגעי עבירה, כשכל אחד מהם באמת מביא את הידע הייחודי לו, שכל אחד מביא את נקודת המבט. אנחנו יודעים שמחקר נפגעי עבירה מתבצע גם בתחום של קרימינולוגיה, גם בתחום של משפטים כמובן, גם בתחום של תקשורת, וכמובן בתחום של פסיכולוגיה וכולי, ואנחנו רוצים בעצם לייצר את אותה קהילה שניזונה אחד מהשני. הרבה פעמים אנחנו כחוקרים לא שומעים על מחקרים אחרים בישראל, ולכן המטרה הראשונה של הפורום זה לייצר את אותו גוף ואת אותה קהילה מחקרית שתומכת אחד בשני, שיש בה תהליכים של שיתופי פעולה ושל ידע שונה. בנוסף, אנחנו רוצים, הפעולות שאנחנו מתכננות לפורום, את הדברים אנחנו מקוות בחודש הקרוב לעלות לאתר. האתר שיציג את הפורום קודם כל ינגיש מידע אקדמי. יהיה בו רשימה של חוקרים עם תחומי המחקר שלהם, כך שמי שירצה לחקור בנושא מסוים, הוא ידע לחפש את החוקר, ובמיוחד כל חוקר שיסכים וירצה, אנחנו נציג את החוקר, את תחומי המחקר ואת המאמרים הרלוונטיים על פי הנושאים השונים. זה דבר שיכול להוביל לשיתופי פעולה ובאמת תהליכים של הזנה הדדית. בנוסף, אנחנו מתכננות בפורום להציג את ה... שנייה, שזה היה יום קשה היום. זה יום עיון שני שלי. אז אנחנו בפורום באמת מתכננות יום עיון שכולו ייוחד לתחום של נפגעי עבירה, ולא רק מהיבטים של... מהיבטים משפטיים, אלא היבטים רב-מימדיים, מולטי-דיציפלינריים. כלומר, אנחנו נעסוק ביום העיון הזה שאנחנו מתכננות בשנה הקרובה, אנחנו נציג מושבים מסוימים שבהם באותו נושא ניתן נקודות מבט שונות מהדיציפלינות השונות. ועוד דבר שאנחנו מתכננות זאת סדנה שבה תתאפשר לחוקרים, במיוחד לחוקרים בתחילת הדרך כשעוסקים בנפגעי עבירה, סדנה שתאפשר להם מרחב וחופשת מחקר לשבת. זה הרבה פעמים פנטזיה של הרבה חוקרים, ככה שלושה ימים להתרחק מכל ההמולה, להתנתק ולהקדיש את עצמם רק למחקר, ותוך כדי באמת לשמוע ולהיות מוזנים מסדנאות בתחום המתודולוגיה, למשל איך אנחנו מראיינים נפגעי עבירה. אנחנו יודעים שזאת מתודולוגיה ייחודית, אנחנו צריכים לראיין
לתקן ולעשות אדפטציות לרעיונות, רעיונות איכותניים, וכדי שחלילה גם רעיונות מחקריים לצורכי מחקר לא יהיו חוויה פוגענית נוספת בשרשרת החוויות הפוגעניות של נפגעי עבירה. אז יש לנו באמת הרבה תוכניות, אנחנו נשמח, אנחנו נוציא קול קורא לכל מי שירצה להצטרף, אנחנו מזמינות ומברכות, ובאמת הפעולה הראשונה שלנו בפורום זה להעניק את הפרס של על שם גילי בן עמי, ואני נרגשת מאוד להזמין את כבוד השופטת גלית מורביגוצקי, שהיא יושב ראש ועדת הפרס. השופטת גלית ויגוצקי מור, הנשיאה היוצאת של בתי המשפט לנוער, מכהנת מזה כ-24 שנים כשופטת נוער, ב-13 השנים האחרונות כנשיאה. הייתה שופטת לתיקון המשמעותי ביותר של חוק הנוער, שפיטה, ענישה ודרכי טיפול, ופעילויות רבות למען קטינים במערכת המשפט. בתפקידה פגשה קטינים כפוגעים וקטינים כנפגעים, כשמעגלי הפגיעה הם רחבים מעבר להם ומתפרסים אל עבר המשפחות והקהילה. מכאן רגישותה המיוחדת לנושא. אני חייבת להגיד שאני באופן אישי עבדתי ברשות לשיקום האסיר עם יוצאי כלא אופק, אז אני מכירה ומוכירה מאוד את הדברים שעשית למען קטינים. אז גלית, בבקשה.